הצייר מצייר ציורים, ואת הציורים לרוב הוא מפרסם בסוף בתערוכה. כלומר, התוצרים של הצייר מוצגים בתערוכה. התוצרים של ה-A מוצגים ב-B. האם התוצרים של הטבח, כלומר אוכל או מנות, מוצגים במטבח? לא, כי במטבח אנחנו לא מציגים דברים. האם התוצרים של הארכיטקט, הוא זה שמתכנן את הבניין, מוצגים בבנייה? לא, כי בנייה היא לא משהו שאנחנו מציגים בו דברים. האם הזגג, הזגג הוא זה שעושה את החלונות? האם התוצרים של הזגג, כלומר החלון, מוצגים בחלון? לא, זה בעצם הגורם המתווך, זה התוצר. האם המוזיקאי מציג את התוצרים שלו, כלומר את המוזיקה בקונצרט? כן. כלומר, הקשר הזה מתאים לנו לצמד המקורי.